שלום רב לכל חובבי התורה ולכל חובבי הסביבה. היינו מצפים שחובב תורה יהיה תמיד גם חובב סביבה, וזה לא תמיד עובד ככה. לפעמים יש הרגשה שככל שהאדם יותר דתי, כך הוא גם פחות אכפת לו מהעולם שבו אנחנו חיים. אולי בגלל שהאקולוגיה האנתרופוצנטרית ששמה את האדם בתור שליט על העולם, או האקולוגיה הביוצנטרית ששמה את הטבע במרכז, הם שצבעו את ענייני הסביבה ומשבר האקלים והדאגה האקולוגית בצבעים שנראים סותרים לעולם היהדות, אבל האמת היא הפוכה לגמרי. דווקא בגלל האמונה באקולוגיה תיאוצנטרית, בכך שהבורא עולם במרכז, דווקא בגלל זה אנחנו צריכים להבין כיצד עלינו לשמור על כל דבר שהבורא ברא, כי הוא ידע למה הוא ברא, הכל בכוונת מכוון. ולכן צריך להיות אכפת לנו כאשר אנחנו יודעים על הכחדה של בעלי חיים המונית. 70% מבעלי החיים כבר נמצאים בסכנת הכחדה בעולם. והנה לנו אומר המדרש על נוח, מדרש ויקרא רבה מם, אומר לנו, תשובה ניצחת השיבה עורב לנוח, שאם אתה שולח אותי מן התיבה ואני מת, נמצא העולם חסר בריאה אחת. אסור שאנחנו נגרום לזה שיהיה חסר בריאה אחת בעולם. אולי אנחנו חושבים שלא צריך להיות אכפת לנו מהעצים. עצים אנחנו יודעים הולכים ונכחדים, יערות העד נכחדים בדרום אמריקה בקצב של מדינה אירופית קטנה הולכת ונעלמת לשנה. זה השטח של הטריטוריה שהולך לאיבוד כל שנה. העניין הזה קשור במצוות בל תשחית, שאם בתורה מדברת על עצי פרי, הרי כבר אמרו לנו חכמים, וכבר פסק הרמב"ם בהלכות מלכים פרק ו' וספר החינוך במצוות בל תשחית, שזה נוגע לכל השחתה שלא תהיה. והשחתה של עצי סרק היום אנחנו יודעים כמה היא קריטית לעולם שלנו, כאשר העצים סופגים את הפחמן הדוב חמצני ופולטים את החמצן שאנחנו כל כך צריכים, כמה זה חשוב לנו. ואנחנו יודעים עד כמה חובתו של האדם להיות שומר על העולם. את ההגדרה הנפלאה הזאת מצאתי בדבריו של רבי יהודה הנשיא, שפעם אחת היה חולי מעיים, ומצאו לו יין תפוחים שהשתמר 70 שנה. וכשהוא שתה ממנו והתרפא, אמר רבי יהודה הנשיא, ברוך שמסר עולמו לשומרים. בני האדם אמורים להיות השומרים של העולם, דואגים שאף בריאה לא תיעלם, שהצומח יישאר וישרוד. ואנחנו בחברה הדתית יודעים טוב טוב את הרעיון שמקובל בעולם הסביבה, לחשוב גלובלית, לפעול מקומית. כלומר, כדי לתקן את העולם, אנחנו צריכים כל אחד לעשות את החלק שלו. זה אתוס יהודי בסיסי ביותר. זה אתוס יהודי בסיסי ביותר שהאדם צריך לדעת כיצד לעסוק בתיקון המידות, לרסן את עצמו, כיצד לקיים גיבור הכובש את יצרו,